רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, נולדנו בעולם הזה כדי לעמוד בניסיון, כדי לשבור הרגלים, כדי לשבור חשקים, כדי לשבור דברים שהלב נוטה עליהם ואומר, רגע, מה אכפת לך? זה שקר לבן. בחיים שלא שמעתי את המושג הזה, ואחד מי שאומר לי, הרב, מותר לעשות שקר לבן? אמרתי, מה זאת אומרת? אתה כותב שקר, אתה צובע אותו בלבן? מה זה? מה זה כל השטויות הללו? מאיפה המציאו את זה? מה זה שקר לבן? שקר הוא שקר, ואמת היא אמת. ומי שדובר אמת, רבותיי, לא מפסיד. צריך ללכת איתה ועד הסוף, ולא לשקר. כי תדע לך, כשאתה משקר, אתה מתרחק מהקדוש ברוך הוא קודם כל. וכי תדע לך שאתה משקר, אז אתה נעשה הפוך ממי שאמר והיה העולם. ובו תדבק, עשית בדיוק את ההפך. התרחקת, תחליט המרחק מהבורא. אמת. ורבותיי, מי שמודה על האמת, אז הוא מקיים את כל המצוות. המדרש מספר מעשה באבא אחד שהיה לו בן רשע מרושע. לא היה עבירה שבעולם שלא היה עושה אותה. לפני שמת אבא שלו, קרא לו, אמר בוא נבני. אמר לו, כן אבא, אבא אני אוהב אותך, אבא, אל תמות. אמר לו, אל תמות. אם היית אלוקים, יכלת להגיד את זה. אבל יש גזרה, וזה מה יש. נגזר על אדם הראשון למות, זה לכל הדורות. זה עולם, ככה לעולם כמנהגו נוהג. דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. הילודים למות והמתים לחיות. אמר לו, יאי בני, יש לי בשבילך בקשה אחת. אבא, מה תגיד אני עושה? לא מבקש ממך הרבה. לא אומר לך תחזור בתשובה, תהיה דוס, לא, לא, לא. דבר אחד, אל תשקר, רק אמת. אבא, אבא זהו, זהו, עליי, נשבע לך. אוהו, אבא זה מת. זה היה עושה כל העבירות שבעולם. בא לגנוב, הוא פתאום חושב, רגע, אם אני אגנוב, ישאלו אותי מאיפה זה, אני צריך לשקר, אני יכול לגנוב. בקיצור, המדרש מונה שם את כל העבירות שהיה עושה לא הצליח לעשות. וחזר בתשובה שלמה. מי שלא משקר, לא יכול גם לשקר את עצמו. לא יכול גם לעמוד בשקר לפני הבורא. אם אני איש אמת, הרי בתורה צריך כתוב שצריך להניח תפילין, איך אני לא אניח. אם אני איש אמת, הרי בתורה כתוב שצריך לברך ברכת המזון, איך לא אברך. הרי אני משקר פה את עצמי, משקר את הבורא.